כדאי לאדם, אומר רבי יואל מסאקר, לחיות 70 או 80 שנה ולעבור סבל ותלאות וניסיונות שונים בעולם הזה בשביל לשמוע מקרא מגילה פעם אחת בחיים. כל המועדים כולם עתידים להתבטל, פורים לא בטל לעולם. בשעת קריאת המגילה יורד מהמגילה אור יותר גבוה מהחמישה חומשי תורה שאנחנו קוראים בהם כל שבת. שיא השיאים של יום הכיפורים זה ההתחלה שאתה נכנס לפורים. למה החג הזה כל כך גבוה? למה פורים זה דבר כל כך עצום? אדם יכול להגיע למצב של ונהפוך הוא. אם עד היום לא הצלחת להחזיק מעמד במשהו, אם עד היום היה לך איזו שבירה בחיים, היה לך בעיות של פרנסה, אם עד היום היית מדוכדך בדיכאון, בדאגות, בחרדות, מחר זה יכול להסתיים כל הצרות שלך, אומר מרן החידה. מחר ביום פורים, כשנכנס החג, חג הפורים, יכול לעזוב את האדם כל הבעיות שלו, הוא יכול להתבטל מעליו כל האיסורים שלו. חג הפורים, יש לו כוח ענק ועצום, שהוא לא יכול להתבטל לאור שלו. לאור שלו, לאור שלו, לאור שלו, לאור שלו. אומר שלמה המלך, כי לאדם שטוב לפניו נתן חוכמה ודעת ושמחה, ולחוטא נתן עניין לאסוף ולקנוס, לתת לטוב לפני האלוהים. מה אתה מסתכל שם? זה לעולם לא שלך, לא שלך. יש שני מסלולים בעולם, יש שני סוגים של בני אדם. יש את האדם הטוב ויש את החוטא. הראשון זה היה הצדיק מרדכי. מרדכי זה אדם שהוגלה מירושלים. מרדכי הגלו אותו, לקחו אותו מהבית, זרקו אותו. סנהדרין פרשו ממנו, כן, לא רצו לשמוע לו. שעם ישראל רצו ללכת למשתה, הוא אמר להם, אל תלכו, אני הרב. אמרו לו, לא שומעים את הרב. יחיד ורבים הלכה, רבים. לא שומעים לו, זרקו אותו מהסנהדרין, הגלו אותו מהבית. לקחו לו את אשתו, אסתר. גוי, אחש בראש, אין לו אישה גם. ומה אומר לקדוש ברוך הוא? הוא אומר תמיד לקדוש ברוך הוא תודה. מודה לקדוש ברוך הוא, איך הוא מודה? לקחו את השיחה. הכל טוב. אני חושב איך אני מתקרב לבורא עולם, אני לא חושב איך פעתי עכשיו האוטו. מסלול השני זה היה אמן. בן אדם, התמזל מזלו, שמו אותו משנה למלך של כל העולם. מה אומר אמן? כל זה, מיליונר, וילה, בריכה, ילדים, חתונות, נכדים, עולם, הכל יש לי. איפה שאני רוצה מתחבים חוץ בן אדם אחד, לכן כל זה לא שווה לי. כל הדף לבן ואת רואה רק נקודה שחורה. יש לך בעל, נשים היו רוצות בעל, ויש נשים בנות 40 רווקות, שיער לבן, בוכות כל יום רוצות בעל. ואת ספרת לי שבעלך גיל לך איזה פרח, איזה זה, ואת אומרת לי מה מביא לי. תגידי, תודה שזכרת יום הולדת כך בכלל. יש נשים אין להם ילדים 20 שנה, עקרים, רוצים שיבוא ישן להם ילד, שישבור להם את כל הבית. ואת ספרת לי שהילדים שלך קצת רבים בבית, שאין אתם שאין בעיות. יש אנשים אין להם בית, אוהב נשים חיים בחוץ, שושנים בספסלים. ואת ספרת לי על איזה רעית שקצת מתפורר. יודעת למה? יש לך את העין של המן. את לא מעריכה את הטוב שיש לך. את מסתכלת על הקמצוץ רע ומנפחת. יש לך אישה בבית צדיק שלי? אז לא הכינה פעם אחת לאכול, נו מה קרה? שבועיים הכינה לך לאכול, פעם אחת נרדמה. נו, אז מה? אין אפוטרופוס לעריות. האישה שלי מסכנה, זה צערה, מה אתה חושב? אתה מחזיק, היא מחזיקה טלפונים עם כל התמונות בעולם. אתה נכנס, רואה את כל הדברים בעולם, מה אתה חושב? למה לפחד ככה יש לך 3-4 ילדים מסכנים, הם נמצאים ביניכם? למה להרוס אותם? מה הם עשו? אז למה לחכות? למה לא עכשיו להגיע הבית להגיד אשתי, אני אוהב אותך, לא רוצה את זה עוד. אני לא רוצה להיות אמן, אל תהיה אמן. זה יותר מהדבר הזה. מאיפה כל החרדות מגיעים, חבר? בוא, עזבו תורה, שימו בצד. מאיפה החרדות של הבני אדם? מאיפה הדיכאון? מאיפה עזבו? הם מסתכלים כל הזמן שם, אין לי את זה. אין לי את זה. זה אין לי גם. אומר רבי נחמן מברסלב עליו השלום, אנשים חולים בעולם הזה מכאן סיבה אחת, הם לא מוכנים לשבר את הדברים שלהם.
הוא לא מוכן לשמור על הברית. הוא עושה מה שהוא רוצה. מתחשק לו להיכנס לאינטרנט, ללחוץ על דברים, לראות מה שהוא רוצה, הוא נכנס. תשבור את זה. אחר כך שאתה נכנסת, מה יקרה? הנשמה הולכת ממך. היא לא רוצה להישאר בגוף. ואז מה יקרה? אתה נהיה חולה. שפעת, לא בגלל שלא שמת חולצה, צדיק. שאתה לא מוכן לשבר את המידות שלך. צדקה אין בעיה לפה, צדיק שלי. שבור את המידות שלך. שיצקו עליך, תסתום את הפה. תגיע הביתה, אין אוכל שטוף. אתה רגיל לקרוס, טוב. אומר רבי נחמן ברסלב, כשאין האדם מסתכל על התכלית, למה לא חיים? אם אתה לא חושב מה אני הולך לקרות איתי עוד 100 שנה, מה יהיה איתי? מה, אני לוקח את הטלפון איתי? מה יהיה איתי? לאן אני הולך? אני יוצא מן העולם עם ציצית וכיפה, עם טלית, עם מה אני יוצא?